אהלן. אהלן, ערב טוב, מה נשמע? עוז יחף שטח. כן, אבל לא מת לא ישר שטח, כי הירדנים משתלטים על ארץ ישראל. לא, כי גם בני גנץ כל הזמן שוכב על הרימון, וכאילו, היה. וחולדאי צועק עליי, אני מפחד עדיין. לא, הבאתי וליום. אפרופו בני גנץ ושר ביטחון, בוא נספר לכם סיפור שבאמת העיניים יהיו בתדמה. כן. ונתחיל בתקציר, דמיין לעצמך קרן קיימת, רק משהו שהוא בצורה אנטי-ציונית, והרבה הרבה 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 יותר חרוצה. ארגון APN, ארגון של התנגדות ירוקה, ארגון ירדני שבעצם מבצע נטיות ביהודה ושומרון על מנת לקעקע את הזהות, את העצמאות היהודית של מדינת ישראל. איפה הם נוטים, באיזה שטחים? בחברון, בירושלים, בנבי סמואל. גם בשטחי C? בביקת, כמובן, השטח המרכזי שלהם זה שטחי C. אני אתן לך קצת נתונים לפי הדוח שלי אם תרצו. הארגון הזה משנת 2001 עד 2019 איבד אדמות ב-130 אלף דונם ביהודה ושומרון, נשתלו עצי זית מעל 40 אלף בבקעת הירדן, רק באוקטובר האחרון, שים לב לנתונים, באוקטובר האחרון, באזור חברון נשתלו ב-154 דונם, דרומית לאריאל. על אדמות מדינה אנחנו מדברים. אדמות באדמות C, וזה בעצם אינתיפאדה שקטה, הדבר הזה הוא בעצם גורם לכך שמדינת ישראל תאבד את הריבונות. הרי עכשיו אתה רואה סנריו שמגיע חייל צה"ל, ומתחיל לעקור עצי זית ועצים כאלה, הרי זה לא יקרה, נכון? התמונות והפרופורציה שזה יצא, זה משהו שהוא לא יעבור, והדבר הזה הוא מחדל. הארגון הזה הוא ארגון ירדני, ובוא נתן לך, מי נותן תמיכה לארגון הזה? יש שני אנשים, אחד אתה יכול, אנחנו יכולנו לראות בדוח ששר ההסברה הירדני, בחור שבשם אמג'ד עודה אל אדילה, שיבח אותם וילל אותם, ואפילו ציין בציטוט שהעבודה שלהם היא עבודה חיונית ומאוד חשובה, והוא מברך אותם שימשיכו להתקדם הלאה. הנציגות של הארגון בבית לחם, אחד הנציגים שלהם, אברהים אמין מנצרה, אומר, כיום אנחנו עוזרים לאבד עוד אדמות בתוך ההתנחלות. המטרה שלהם היא מטרה מסיבית על מנת לכבוש שטחים במדינת ישראל, לפגוע בריבונות ישראלית. הם עושים את הכל במסווה של כביכול משהו של הגנה ירוקה. אנחנו התנגדות ירוקה. מה זה? צריך להגיד לשר הביטחון עדיין וראש הממשלה החליפי לשעבר החליפי. תראה, יותר מזה, אני רק אסיים בנקודת ביקורת, במשפט. עצוב שהמנהל האזרחי לפעמים הוא מזהה איזה, אתה יודע, קרטון קטן עם איזה גבעה, כמה נערים מגיע ומוציא אותם ישירות מהמקום, וכששני מיליון עצים ביהודה ושומרון ניטעים על ידי ארגון ירדני שמגיע לכאן על מנת לקחת את העצמאות היהודית. אנחנו כמו חוני המעגל, יום אחד העצים האלה שעכשיו הם שתלו, ישמשו את כולנו, את ההתיישבות. יש לי אחלה הצעה. טוב, תודה רבה יהודה שרבני. יהודה שרבני, ראש אגף שטח, תנועת אם תרצו.